אז שלום לכולם, וברוכים הבאים, ברוכים הבאות, ברוכות הבאות לזמן מודעות עם זוהר לפודקאסט. ואני קוראת לפודקאסט זמן מודעות, כאילו אני נותנת את הכותרת הזאת כשבדרך כלל אני עושה זמן לימוד משותף, והיום נמצא איתי אייל שמש, שיזם גם את המפגש הזה, ואני אתן לו להציג את עצמו. יש, yes, אז שלום. Okay. Um, אני בעצם, um, אני, אני אגיד בשתי מילים במה אני עושה כדי, כדי ש, שנבין, uh, כאילו, מבחינת למה אני חשוב להיפגש. Um, אז, אז בעצם אני חוקר של, של יציבה ושל תנועה ושל תודעה. זה מה שאני עושה בעצם, כל החיים חוקר את זה וגם מלמד את זה. יש לי את האקדמיה של האנטומיה הישומית, שזה קורסים שהם בעצם מלמדים על הגוף בהקשר של היציבה והתנועה. מתוך העקרונות של היציבה והתנועה שבעצם אספתי דרך, בכל החיים, אז גם אני מלמד על שיעורים על מיניות גברית, חקר מיניות גברית, וגם שיטת תנועה שיצרתי שנקראת קידנס. ובעצם אני, מה שאני רואה זה שהעקרונות של היציבה והתנועה האלה הם, הם מאוד מאוד בעצם רלוונטיים לא רק ליציבה ולתנועה אלא בעצם לכל דבר שאנחנו עושים בחיים. ו, ו, ואני מאוד כל הזמן עושה את החיבורים האלה בין, בין העקרונות של היציבה והתנועה לבין בעצם איך, לי, אם אפשר להגיד, אומנות החיים, איך, איך לחיות את החיים. ועם הקהילה שלי אני כבר ממש שנים כל שבוע כותב ממש ככה איזשהו מייל. שאני לוקח איזשהו משהו ומדבר על ההקשר הזה בין היציבה והתנועה לבין, שוב, אם אפשר, אם אפשר לקרוא לזה אומנות החיים. ובעצם, בעצם, שוב, המדהים ביציבה והתנועה זה החיבור שיש בין רוח וחומר וכל, וכל ה... ובעצם איך שזה, איך שזה מתבטא. עכשיו, זוהר מבחינתי, את ממש ככה סוג של מאסטרית, בהקשר של התודעה ושל ההתפתחות אישית. חוץ מזה שאת מחוברת ברמות מאוד מאוד גבוהות להרבה תודעות, אז, אז מה שאני מאוד אוהב ומעריך אצלך זה שאת, ש, שמה שנקרא פי חבילי בעכשווים, את לא מדברת סתם על דברים, דברים שאת חוקרת אותם, שאת עושה אותם, ו, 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 וזה מה שאת מדברת עליו, וזה מה שיש לך את היכולת להביא אלינו תודעות גבוהות ברמה שהיא פשוטה וברורה, ו... Um, ועדיין שוב הכל מתוך ניסיון אישי ולא שום דבר, הכל כאילו מאוד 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 uh, מחובר. Um, ואני חייב לציין באופן אישי שלמרות שרק לפני ככה משהו כמו שנה וחצי, אם אפשר להגיד, גיליתי אותך, אז כבר את הת... הפכת להיות אחת מהמורות המשמעותיות בחיים שלי, וכמובן שבסוף נקדיש גם זמן uh, קצת שחשוב לי ש... שנספר גם uh, על, ה... על איך אפשר לפגוש אותך, כי אני רוצה מאוד שכל האנשים שמכירים אותי גם כן... Uh, גם כן נפגשו. ואני רואה בלי, בין השאר בלימודים איתך שכל הזמן, כמו שאני עושה את החפיפות האלה, אז יש המון דברים שאת אומרת שהם, שאני מרגיש שהם מאוד מאוד מדברים, מהדהדים את מה שאני מדבר עליהם. ו, ו, והיה לי מאוד חשוב, ורציתי, ולכן, ולכן הזמנתי את המפגש הזה. שנעמיק שנע, את העוד, כאילו, ממש את הדברים שאת מביאה בהקשר של העקרונות של היציבה והתנועה, אני חושב שזה יכול להיות מאוד מעשיר בטח לי ולקהל שלי, אני חושב שלכולם, כי כולנו יש לנו גוף ויציבה ותנועה, ואפשר להתערם זה מזה. אז, אז קודם כל, ממש ממש תודה על העשייה שלך, ותודה שהסכמת להיפגש. וזהו, אני חושב ש... שפשוט, שפשוט נתחיל, אז, אז אני אפילו לא יודע איך להתחיל, יש כאילו כמון המון דברים שהייתי רוצה לדבר עליהם, אני חושב שאולי דבר, שאיזשהו, מין, איזשהו פתיחה כזאתי, זה שאני, אני, אני יוצא לי הרבה לדבר עם הקהל שלי, ש, שאנחנו כבני אדם משתמשים באחוז נורא נמוך, אחוז מאוד קטן של הפוטנציאל שלנו, של הגוף. ואני אומר את זה מבחינה פיזית, כן? שזה, שזה החקר שלי, שזה... כשמסתכלים על מה בן אדם רגיל שעכשיו חי בזה, והולך לעבוד וחוזר, עושה לעומת היכולות של אקרובטיקה וכי, וריקודים מכל סוגים ואולימפיאדה, זה פשוט מטורף. אז כאילו זה ממש אחוז קטנטן. ואז באחד מה, מה, מהשיעורים דיברת על זה שאנחנו משתמשים באחוז קטן של הגוף. בהקשר אחר בכלל, שהגוף הוא פשוט, הוא כלי גם מדהים שיכול לקלוט ולעשות, ו, ושאנחנו ממש משתמשים במשהו מאוד קטן שלו, ו... ושזה גם הרבה, זה קשור בין השאר גם, גם בתפיסה, זאת אומרת שאנחנו לא מודעים ליכולות, וגם כמובן בתרגול, ככל ש... כאילו, הרי התפיסה היא לא רק מספיקה, צריך גם... צריך גם לתרגל ולחיות. אז אולי, אולי אפשר להתחיל מה, מה, מהדבר הזה שקצת תגידי, כי אני חייב שוב להגיד מהלימודים איתך, זה פשוט מדהים כמה, ש, כמה שאני אני מתחיל להבין, כמה שהרצתי את הגוף שלנו בקטע תנועתי, אני עכשיו אומר, וואו, זה בכלל... אז, אז, אז אולי נתחיל מפה, ושוב יש לי עוד מלא דברים שאני אשמח שנדבר עליהם, נראה איך זה מתקדם. אוקיי, okay, אז קודם כל תודה רבה על כל הדברים שאמרת. וזה <אז> מעניין שאתה אומר, יש את הבן אדם הממוצע שהוא הולך לעבודה והוא בקושי כאילו עושה דברים עם הגוף שלו, לעומת האתלט באולימפיאדה. אז בעיניי גם האתלט באולימפיאדה לא ממש משתמש באחוז גדול של הגוף שלו, הוא מפתח מיומנות מאוד מאוד ספציפית אם הגוף הוא מותח את הגבולות, את הסיבולת, את השרירים. מצליח אולי לתפוס את היכולת של הגוף שלו לעשות יותר דברים ואז הוא מצליח לעשות יותר דברים אבל בעצם כשאני אומרת שאנחנו משתמשים באחוז נורא נורא קטן ממה שהגוף שלנו מאפשר זה בעצם מתוך ההבנה שהגוף הוא, הוא, הוא כמו חלק מאיזשהו שדה אנרגטי ובאופן כללי אנחנו עושים שימוש מאוד מצומצם בכל המכלול הזה ש... שמתאפשר לנו דרך אגב, זאת אומרת אנחנו שומעים רק מנעד צלילים מאוד ספציפי, אנחנו רואים רק מנעד אה, צבעים מאוד ספציפי, אנחנו רואים רק משהו יותר מוצק או אולי עדים ועשן אנחנו גם יכולים לראות, אבל אה, אנחנו שומעים רק צלילים אה, מאוד מוחשיים, אה, אנחנו חשים בדרך כלל, אוקיי, אנחנו יכולים לחוש משהו מוצק, משהו נוזלי, אנחנו יכולים לחוש חום או קור, כן, או משב רוח, אבל בעצם יש מלא מלא דברים שאפשר לחוש אותם בצורה מאוד פיזית, אבל אנחנו אפילו לא מודעים לזה שאפשר לחוש אותם, ואנחנו לא בתשומת לב על זה שאולי אפילו חלק מאיתנו חש אותם, אבל כאילו אנחנו חשים אותם בלי לדעת שאנחנו חשים אותם. אז נגיד, אם יש לידי ישות מסוימת, אני יכולה בכלל לא לראות, לא לשמוע ולא לחוש, ואני יכולה, אם יש לי את הרחבת התפיסה הזאת והמיומנות הזאת, אני יכולה גם לראות אותה, גם לחוש אותה וגם לשמוע אותה, כן? אבל זה פשוט דורש ממני להשתמש במקומות אחרים של תפיסה שהם... פחות, נקרא לזה, מובהקים במה שהמימד הזה כן נותן לנו, שזה קצה. המימד הזה נותן לי את הקצה כאילו של הגוף שלי, הוא נותן לי את היכולת לחוות סופיות או מוגדרות, אבל בעצם הסופיות והמוגדרות האלה מוכלות באין סופיות ובאין מוגדרות, ואנחנו... יכולים לנוע על הטווח בין הסופיות והמוגדרות שהמימד הזה נותן ואפילו כאילו מכריח אותנו לפגוש לבין סופיות והאי מוגדרות ומה שאנחנו נוטים זה אה, מתינוק שכזה מסתכל ככה ורואה כל מיני דברים ומאוד מאוד גמיש אולי גם עם הגוף אנחנו לאט לאט הולכים והולכים יותר לכיוון הסופיות של כאילו אנחנו הולכים ומאבדים כאילו מהאינסופיות ומתמקדים במיומנויות מאוד מאוד ספציפיות. אז כשאני אומרת שאנחנו עושים שימוש נורא נורא חלקי, אז אנחנו, זה גם בעצם, למשל אם יש לנו איזה פנטזיה להיות נוסעים בזמן או נוסעים במרחב, אז אנחנו יכולים, אבל זה פשוט לא קורה ב... איבר הסופי שלנו, זה קורה באיבר האינסופי. עכשיו אנחנו גם יכולים לנייד הרבה תפיסות ורעיונות מהקצה האינסופי שלנו אל תוך הקצה הסופי, ואז גם אנחנו יכולים לגלות שהגוף שלנו יכול לעשות דברים שנגיד לא חשבנו שהוא יכול לעשות. אז זה ככה בעצם יש לנו איזה מנעד שמתאפשר לנו, ו, ואנחנו גם יכולים לנוע עליו וגם לנייד מהסופיות לאינסופיות, מהאינסופיות לסופיות, ועל ידי כך ממש גם להגדיר מחדש את הגוף, כי זה שאני חושבת שהגוף שלי חייב לאכול כמות מסוימת או לשתות כמות מסוימת זה רעיון, אבל זה לא בהכרח נכון. ואז יש לנו המון המון אמונות שמתגבשות סביב זה, שעוד יותר ממצקות את האופן שבו אנחנו מזינים, תומכים, לומדים להניע את הגוף, כשלמעשה הגוף הוא תוצאה של מערכת אמונות, מערכת תפיסות, אז אם אני הולכת לאינסוף, אני יכולה ממש לעצב את הגוף מחדש, ואולי אני אגיד עוד משהו אחד שהוא כזה, אולי יותר בקצה של זה, וזה שאחד ה... תפיסות שמובילות אותי כבר הרבה שנים, גם אם אני לא אצליח להגשים אותה, זה ש, שכשיגיע הזמן שלי לפרוש מהמימד הזה, אני לוקחת איתי את הגוף שלי. זאת אומרת, זה לא שכאילו אני משילה את הגוף, ואז יש נשמה, ויש גוף, ואז הגוף חוזר לאדמה, והנשמה הולכת לשמיים, אלא שבעצם אם אני... I am, I am, eh, כאילו, ניתן לעצמי את המיומנות הפיזית של תפיסה עצמית כישות אור, אני לא חייבת להשאיר פה את הגוף. לא כי אני נאחזת בו, אלא כי אני כל כך מאמינה שגם הגוף הוא מבנה של אור, שאין שום סיבה להשאיר אותו פה. זאת אומרת שאני לא רוצה בכלל להשאיר פה שאריות, כן? עכשיו, אני לא אומרת שאני אצליח בזה. אני לא אומרת שאני אצליח להביא להגשמה את האמונה הזאת, אבל... ההבנה של הדבר הזה, שבעצם הגוף הזה אפילו שהוא כאילו נתפס גם כאיזה מימד ביולוגי הוא למעשה שדה של אור שאני יכולה להגדיר אותו מחדש בעצם גם תומך בי בנטייה לפרנה, והוא גם תומך באפשרות הזאת שאני יכולה לעבור דרך קיר, שזה עוד משהו שאני ממש ממש רוצה להגשים ועוד לא הצלחתי, או לנייד את עצמי לא דרך מכונית למקום מסוים, אז, אז כן, זהו. מדהים. מדהים. אני, אני כל הזמן חושב כאילו, איך, מה... אז זה עולה לי שני דברים שמאוד מקבילים לדברים שאני, מדבר, שאני חווה ועושה אותם. קודם כל, בלי קשר לכלום, עלה לי שאחד מהמקומות שאני מרגיש שאני חווה אינסופיות זה בריקוד, שהוא בשבילי בגלל זה מאוד מאוד מיוחד, שיש רגעים שבאמת כבר אין, זה כבר לא גוף ולא כלום, וזה זה משהו שעושה את זה סתם ככה אני מציין, אבל באמת העניין שצי, שאמרת פה, שהוא, שהוא, שאני עובד איתו המון, שאני אני קורא לו דמות הגוף, שזה באמת הדבר, זה פשוט מדהים ש, שבעצם את רוב המגבלות שלנו אנחנו מייצרים, בלי לדעת, כאילו גדלנו עליהן, ו, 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 ובעצם תפיסה רחבה יותר, כמו שאת אומרת, של, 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 של הבנה של, שהמציאות היא יותר ממה שאנחנו תופסים, Uh, מאפשרת uh, גם, שוב, גם, גם ב... שזה משהו שמדהים לי כל כך בכל ה... בכ, אני כל הזמן... זה מבחינתי הדיאלוג הזה, זה, זה נכון גם ברמה הכי קונקרטית, הכי פיזית. יש לי כאב בגב, אני, יש לי היציבה מסוימת, יש לי עומסים, זה תוצר של תפיסה, של דפוס, של איכשהו שאני עומד, שאיך שאני מתייחס לכוחות עם האדמה, לחיבור, לש, ש, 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 שיוצרים לי את העומס הזה, ואם אני רק... יצליח לפתוח או משהו יעזור לי עכשיו זה, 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 זה כאילו נשמע פשוט זה, זה כמובן מאוד מורכב לעשות את הפשוט הזה אבל, אבל, אבל זה כל כך כל כך חזק שם, ובאמת כמו שאת אומרת כאילו לעבור דרך קירות או לשנות יציבה זה, זה כמו לעבור דרך קיר זה כאילו ממש יהיה, להפוך כאילו יהפוך כושיורו זה ממש לשנות משהו בזה שלנו ש, שזה מדהים ש, וכמובן שזה ברור לי שזה אפשרי שוב אני גם מקווה בחיי עוד לעשות את זה Um, אז, אז, אז רציתי, אז, כאילו, באמת, שניקח כמה, um, לא יודע אם קוראים לזה מוטויים, או כמה דברים מרכזיים כזה בהקשר של היציבה, ושוב, שנדבר עליהם, שתרחיבי, שת, שתגידי מה שעולה לך מתוך זה. Um, ו, ואחד הדברים, אולי הראשונים, שנתחיל איתם, זה שבעצם, מה שאני רואה בהקשר של יציבה זה שכל הזמן, אנחנו תמיד מנסים לייצר יציבה, או מה שנקרא להחזיק מעמד, בעוד שאני תמיד אומר, המעמד מחזיק את עצמו, זאת אומרת, יש כוחות גדולים ממני שפועלים, שבעצם כל מה שאני צריך לעשות בשביל לעמוד בצורה טובה זה להתמסר אליהם, זה לא לנסות לעשות בעצמי, אלא פשוט להתמסר לכוחות האלה שהם גדולים ממני. Eh, כדי כדי לעמוד בצורה טובה וללא מאמץ ו, ושוב אם אני רק בשביל מי שלא מכיר את הרעיונות אז בעצם מבחינתי יציבה טובה היא היכולת eh, לעמוד eh, ללא מאמץ או למאמץ מינימלי שבעצם המערכת של השלט שרירים היא דרך הכוחות בחיבור עם האדמה פועלים בצורה מיטבית ככה, ש, eh, ככה שזה אומר. אני, אני לא אכנס יותר מדי עכשיו לזה אני, עוד, עוד נמשיך עם זה eh, וכמובן כשאני מדבר, אני רק אגיד שתנועה זה בעצם אוסף של יציבות, כן? כי בעצם תנועה אפשר כל רגע לעצור ושתהיה יציבה, אז תנועה ויציבה זה היינו הך. אז אני אשמח שרגע ת, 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 תגידי משהו על הרעיון הזה של... שבעצם שיציבה טובה היא התמסרות לכוחות גדולים ממני. אז מה נתחיל מזה, שאני רק שומעת את המילה יציבה, אני מרגישה אשמה, כשהגב שלי כל הזמן כפוף, <laughs> ושאני לא כאילו יושבת כמו שצריך, ואני רק שומעת את המילה הזאת ואני מתעייפת, כי אני מרגישה שכאילו, באמת, אה, כאילו הגוף, כאילו יש לו איזה נטייה לרצות כזה, כמו קצת לקרוס לתוך עצמו, שלהחזיק את הגוף זה באמת קצת כבד, ו... כאילו אלה הקונוטציות שעולות לי מ כאילו מהדבר הזה. ו ואז באמת, אני חושבת שהרבה אנשים סובלים כזה, או בצבא, או ב... כאילו, זה לא פשוט להיות זקוף, או להחזיק את הדבר הזה כאילו שהוא צר וגבוה. כאילו, לה להולכי ארבע, או אני הרבה פעמים מקנה בדגים. שכאילו, <laughs> זה נראה לי הכי מושלם להיות דג, שאתה לא צריך לעמוד, לעמוד זה, זה כאילו, זה, אחד, זה, זה דבר, זה דבר לעמוד. ו, ואז, אוקיי, יש לך ארבע רגליים, אז אולי זה קצת יותר פשוט, אבל לעמוד על שתיים זה... זה לא, זה לא דבר מובן מאליו, ואפילו רק לחשוב על זה שלעמוד על שניים, יוצר מצב תודעה אחר מלעמוד על ארבע, ו... או מלהיות דג. יכול להיות שאולי אפילו יש לנו תודעה כל כך שונה, נגיד, מחיות אחרות, שזה נכון שיש חיות שהולכות על שתיים, אבל, אבל לא הרבה, כן? ואז, אז זה ככה... ואז באמת עולה השאלה, כאילו, איך אני... מה מחזיק אותי בעולם הזה? האם אני מחזיקה את עצמי? ואז בעצם כל החיים שלי, וואי, אני צריכה לעבוד, אני צריכה ללכת, אני צריכה לעשות, אני צריכה לישון, אני צריכה לבשל, אני צריכה לנקות, בעצם כל העולם הוא על הכתפיים שלי, ואז באמת, כאילו, נהיה מאוד קשה להתייצב, או העולם בעצם הוא זה שמחזיק אותי. ואני צריכה לאפשר, אני לא צריכה לעשות, אני צריכה לאפשר לתנועה לעבור דרכי, אני צריכה לאפשר למנוחה מקום, אני צריכה לאפשר לעשייה מקום, אני צריכה לאפשר... זאת אומרת, זה שתי גישות מאוד שונות של גם יחסי כוחות שונים ביני לבין העולם. האם כאילו יש את העולם והוא עושה לי דברים, האם אני זאת שעושה בעולם דברים, זאת אומרת מי? כאילו, מי המוביל בריקוד הזה, למעשה, וכמה חשוב לי להיות המובילה בריקוד ולהגיד, אני עשיתי, אני מחזיקה, אני, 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 ואז זה באמת כאילו דורש המון החזקה, ו וזה יכול כזה להיות מאוד מעייף, לעומת, אוקיי, יש את מה שיש ואני חלק ממה שיש. ואז אני גם חלק מעוד כוחות וחלק מעוד תנועות, ואז גם לכל דבר יש את התפקיד שלו. ואחת הדוגמאות שאני משתמשת בהן, זה יש בקלפי נשימה קלף שנקרא תמיכה. ובעצם, בקלף הזה כתוב שבעצם הכוכב בשמיים הוא נתמך על ידי כוחות בלתי נראים, שהם למעשה קובעים שהוא שם. אם הכוכב הזה רוצה עכשיו ללכת למקום אחר, הוא לא ממש יכול, כי הוא נתמך בתוך שדות של אנרגיה, שהם אלה שמחזיקים. עכשיו, תחשבו שהכוכב יגיד, אני חייב להחזיק את עצמי. אין סיכוי, כאילו, אנחנו רואים שהכוכבים לא נופלים מהשמיים. זה לא כאילו, תחשבו מה זה להחזיק את עצמך. וגם אנחנו לא באמת יכולים ליפול מתוך השדות שאנחנו נמצאים בהם. אנחנו יכולים להיות במאמץ אם אנחנו לא מבינים את הרשת ואת האנרגיה שנמצאת סביבנו. ולכן הרבה בלימודים שאני מלמדת יש את הדיאלוג בין הגוף לבין השדה. כי השדה אנרגי של הגוף הוא המקום שבו אני גם פוגשת שדות אנרגיה אחרים, וככל שנגיד הרבה מהעבודת יציבה שלי שאני נגיד ממש לא זזה וממש לא עושה תנועות, אני כאילו מאוד מינימלית בתנועה שלי, אבל הרבה מהמיומנויות שלי זה לזהות מתי אני צריכה לייצב את השדה שלי כדי שהגוף שלי יוכל לנוח, ומתי אני צריכה לסדר את הגוף שלי כי השדה במאמץ, זאת אומרת. ו... אפילו כשאני לוקחת הומאופטיות לפעמים שתומכות בי, יש הומאופטיות שאני לוקחת בשביל השדה שלי, ויש הומאופטיות שאני לוקחת בשביל הגוף שלי, כי בעצם מה שאני צריכה זה תקשורת מאוד טובה בין הגוף לשדה. ואז כשהשדה והגוף עובדים ביחד, אז יש פחות מאמץ של יציבה, והשדה כבר גם מחובר ונטען כמובן. וזה בדיוק האין סוף והסוף. אם אני רק עסוקה בלהחזיק את הגוף שלי ולייצב את הגוף שלי, אני מאוד בסוף, ואז אני מתעייפת. אבל אם אני עובדת על השדה שלי, אז למעשה אני כבר בתקשורת והבנה שיש מה שמחזיק את הגוף. וואו, כל כך מדהים. אני... אני, אני... תגידי סתם, חשוב לי בשביל הקהל שלי, תגידי עוד איזה מילה על השדה הזה, על השדה, okay. שיהיה ברור. אוקיי, אז, okay, אז קודם כל, בעצם הגוף זה כמו הנקודה הסופית שלנו, וה... והיא לא סופית, כי בעצם גם הגוף בנוי כמעט כולו מחללים. המרווחים שבין החומר בגוף שלנו, הם כמו ביחס של נמלה באיצטדיון כדורגל, כאילו בדקתי את זה עם מדענים, כאילו בכל תא, כאילו החומר לעומת הרווח הוא ממש כזה, אוקיי? Okay? אז בעצם אנחנו קודם כל בנויים בעיקר מרווחים, לא מדברים. ואנחנו מבינים שאנחנו בנויים ממרווחים זה אומר שהדברים כל הזמן יכולים להשתנות. אנחנו רגילים לתפוס את הכיסא ואת השולחן ואת הספה בחדר, אבל בעצם רוב מה שיש בחדר זה מרווחים בין הכיסא לשולחן. עכשיו, זה לא בדיוק להסביר את השדה, אבל זה פשוט להבין שהשדה הוא בעצם הגוף עם יותר מרווחים, או פחות אסוף. כי אם דיברנו על מי להיות ממש ממוקד לממש מרווח, אז השדה הוא עדיין הם כמו גוף של אור או גוף של אנרגיה שעדיין אפשר להרגיש אותו. עדיין אפשר, אפשר לפתח מיומנות להרגיש אותו, אפשר לפתח מיומנות להרגיש גם שדות של אנשים אחרים בצד השני של, של הפלנטה, כן? אבל השדה הוא עדיין... עכשיו, השדה, אחת הדרכים להתחיל להבין את השדה היא דרך הצ'קרות. שלמעשה כל צ'קרה היא מערבולת אנרגיה שיש לה את הנקודה שבה היא פוגשת את הגוף ואז זה קונוס שנפתח והוא מסתובב במין מערבולת שהיא רב-כיוונית, היא לא רק ימין או שמאל, אבל לא משנה ו, וכל צ'קרה כאילו נותנת לנו כמו תפיסה של מימד קיום אז צ'קרה אחת נותנת לנו את המימד של החיים, צ'קרה אחת נותנת את המימד המנטלי, צ'קרה אחת נותנת את מימד החלום ו, וכאילו כשאנחנו חושבים על הצ'קרה, אז היא בעצם יוצאת מהגוף החוצה, והיא נותנת לנו את היכולת לתפיסת המערבולות או הזרימה של אנרגיה בשדה. מי שמדברת על זה בצורה מאוד בהירה, וממנה למדתי את ההתחלה של החקירה שלי, הייתה ברברה ברנן -בר -בר בספר ידי אור. היא נותנת ממש, איברברה ברנן -בר היא רואה מאוד מוכשרת, אז היא ממש נותנת את ההילות, כאילו היא קוראת לזה הילות. את השכבות של ההילה, ואז היא אומרת, זה הגוף האתרי, זה הגוף הזה, זה הגוף הזה, ומשם התחלתי לגעת בזה, אחר כך לקחתי את זה למקומות מאוד מאוד אחרים, אבל... אז כשאנחנו מדברים על השדה, זה למעשה שכל הדבר שעוטף אותנו הוא דבר חי, זאת רקמה חיה של אור. זאת רקמה חיה של ביולוגיה, וזאת רקמה חיה של אור. עכשיו, אם אני לא יודעת לעבוד עם האור, אז אני צריכה לעבוד עם הביולוגיה, עם המתח שריר, עם החוזק, עם כל מיני דברים כאלה. ב-2013 או 2014 הייתה לי פריצת דרך מאוד גדולה, כשהבנתי שאני לא יכולה יותר לעבוד עם כוח בכלל. לא יכולה לעבוד עם שריר ולא יכולה לעבוד עם כוח. הבנתי שאני לא העולם. אלא אני הסדק שדרכו נכנס אור לעולם, אוקיי? Okay? אז אני בעצם, אני התחלתי בעצם לתפוס את עצמי כרווח שבין הדברים, ולא כדבר עצמו. ושם באמת, אני חושבת, התחיל שינוי מאוד מאוד גדול בחוויה האישית שלי, שממש הגעתי, זה קרה ממש... אני זוכרת שבאתי לשיעור יוגה ופתאום הבנתי שאני לא יכולה, לא יכולה לעשות, חוץ מלעשות שכיבה עם הרגליים למעלה על הקיר ולהיות פסיבית, כאילו אני לא יכולה לעשות שום תרגיל יותר שדורש ממני שום מתח שריר. כי בעצם התחלתי לתפוס את עצמי כמרווח, התחלתי לתפוס את עצמי כמשהו שלא מחזיק את עצמו. ו וזה אחרי שנים של אימון גם של השדה, זאת אומרת זה חייב להיות כאילו איזושהי הרחבה של מה שמחזיק אותי, מתוך זה גם אפשר להרחיב עוד יותר, אז למשל בתקופה הפרנית שלי, כשלא יכולתי להשתמש בהרבה כוח פיזי, כן, כזה של צ'יפ, והייתי צריכה ללכת ממקום למקום, אז גם התחלתי כמו לראות איך האדמה נותנת לי איך, כמו בסרט אבטאר, שהם דורכים על האדמה והיא כחולה כזה, זה כאילו הדבר היחיד שאני זוכרת מהסרט הזה, וזה הדליק אותי ברמות על, זה הבאת העץ כמובן. אז, אז כאילו, זה משהו שאני חושבת שהוא נכון, שאם נדע להניח ולהכיר בשדות, אז, אז בעצם אנחנו נוכל לרחף, לדלג, לקפוץ, כי נוכל לקבל אנרגיה מהשדה הפלנטרי. מדהים. מדין, זה יפי. קודם כל, לפני ש... להמשך השיחה שלנו, שנמצא מילה אחרת ליציביים, זה כל פעם עושה לך איזשהו... לא, לא, אני מקבלת את זה, זה הקונוטציה הראשונית. סבבה, <סת> <סת> <זה> בסדר. <סת> כי, <סת> <הוא סת> ו... כי גם, גם <סת> חשוב לי לא להגיד, נגיד, ש... <סת> ש... שאחד מהדברים שאני מדבר עליהם הרבה, זה שזה זה לא נכון לה... להיות, להיות, לחפש להיות זקוף או ישר, זה כאילו, ברגע שאמרתי זקוף, אני כבר מיד נכנס לאיזה שדה שהוא לא, שהוא של עשייה. וכאילו כל הרעיון של היציבה זה בעצם בסופו של דבר אי עשייה, זה לאפשר, לתת, להתמסר שוב כמו לקוחות הגדולים האלה. וגם מה שאמרת עכשיו על האבטאר, אז אני חושב שאת דיברת ברמה האנרגטית, אבל, אבל מה שאני מדבר, ושוב, מה זה מה שאני מדבר? זה כמובן החקר שלי מכל, ה, מכל הדברים, אבל הם, אני חושב שמה שמדהים בעיניי כל הזמן, זה, זה, שלכל היבט כזה אנרגטי יש גם היבט מאוד פיזי, פיזיקלי. ומה שאת מדברת עליו זה, זה מה, ש, מה שנקרא הכוח החוזר, שזה חוק, שזה חוק בפיזיקה שבעצם אומר שכל כוח שהולך בכיוון מסוים, ברגע שהוא פוגש איזשהו משהו, אז, אז הוא ילך באותו, באותה מידה בכיוון השני. ו, ורק כדי להבהיר את זה, כשאנחנו נגיד עומדים או יושבים, אז בעצם יש כוח משיכה שמושך אותנו לתוך האדמה, אז בעצם זה, זה כאילו כמו דוחף אותנו לתוך האדמה, מצד שני האדמה לא זזה, אז בזה שהיא לא זזה, בעצם מה שזה אומר זה שהיא דוחפת אותנו למעלה בדיוק בכוח שמושך אותנו. זאת אומרת שהמשקל שלנו שיורד למטה, יש כוח אמיתי, לא דמיוני, שדוחף אותנו כלפי מעלה. ואז באמת כדי לשבת בצורה טובה, לעמוד בצורה טובה, בעצם כל מה שאני צריך לעשות, זה לא לעשות כלום מלבד לאפשר לגוף שלי שיש לו את הידע הזה, אם אני לא אפריע לו, למצוא את, את האליימנט alignment שאז הכוח יכול לעבור דרכי, ובעצם אני יכול לעשות את זה ללא מאמץ. וכמובן שגם בהליכה אותו דבר, כי אז שוב, אותו דבר בדחיפה עם הרצפה, או, בכ, או, בכל, או בכל דבר. וזה... אז, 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 אז זה פשוט... זה, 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 זה מדהים, זה, זה, זה גם, שוב, זה... אני כל כך חיפשתי לשמוע את, ה, את הדברים המעבר האלה, ש, ש, שיש להם גם, גם, גם את הביטוי הזה. ו ובעצם גם חשוב לי להגיד עוד דבר, שתראי אם זה יעשה לך משהו להגיד, או, ש או שאני אמשיך עוד, אבל שבעצם גם ה הרעיון גם של היציבה, זה שבעצם זה שוב, זה לא שאני צריך לעשות משהו, כמו שדיברת גם על, על, על הרווחי, על הסדק הזה, אלא בעצם אני צריך לאפשר לעצמי להתאים, כאילו, לדבר הזה, להתאים את עצמו למציאות המשתנה. מה זה אומר מציאות משתנה? זה אומר שאפילו עכשיו אם אני לוקח שאיפה, אז קצת משהו ב-alignment ב... שלי ישתנה, אני קצת אלך אחורה, אז, אז עכשיו כל הגוף צריך להתאים את עצמו, כי אם דיברנו שכל הזמן יש כוח ש... שעולה ו... ומאפשר לי, ש... שאני יכול בעצם, אם אני משוחרר מספיק, אפשר לשאול את זה באותו דבר כמו תלייה, זה אותו דבר כמו בתלייה, כן? לא משנה איך אני אזוז, אני, אני יכול לנוח בתלייה, אז באותו דבר אני יכול לנוח פה. אז בעצם הרעיון שאנשים מנסים להחזיק ולייצר את, את הדבר הזה, בעוד שבעצם כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה כל הזמן, זה בעצם בכל שנייה, כי יציבה זה, או, זה דבר דינמי, זה לא דבר סטטי, זה בכל שנייה מוצא את עצמו. בגלל זה גם אני חייב להיות משוחרר, אני לא יכול לעשות את זה, אני רק יכול להתמסר לזה ולאפשר לזה. ו, ובעצם אני צריך אה, אה, ל, ל, לאפשר לעצמי את השינוי הזה בכל רגע ולא לנסות כאילו ל, ל, שוב, ל, ל, או, או, או להתאים את עצמי למציאות המשתנה ולא לנסות לייצר את הזה, כן? זה כמו שכשבא גל גדול, כאילו אני, אם אני אנסה להילחם איתו אז אה, הוא תמיד יהיה חזק ממני וגם הכוחות מסביב הם, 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 הם חזקים ממני. אז בעצם אה, אז עוד עיקרון מאוד מאוד משמעותי זה באמת היכולת שלי. להתאים, להתאים את עצמי ולהיות מספיק רך כדי ש, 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 שכל מה שאני פוגש כך, כמו, במציאות, אה, אני אוכל להכיל אותו ולא, ולא, ולא להתנגש בו. בעצם להתעדכן כל הזמן. כן, <laughs> ממש. כן, זה כאילו, אה, בעצם אני חושבת שהמציאות או המימד שלנו, שהוא מימד של זמן, כן, שיש לנו איזושהי תפוסה של זמן, הוא בעצם מזמין אותנו אה, ללמוד את המיומנות של התעדכנות, שהיא בעצם, אה, אנחנו יכולים להתעדכן פעם בשנה, אנחנו יכולים להתעדכן פעם בחודש, אנחנו יכולים להתעדכן כל שנייה. אה, זה כמו ש... עם האפליקציה הזאת של זום, כל שנייה הם שולחים עדכון, ואני אומרת, יואו, למה אתם צריכים לעדכן כל שנייה עד שהתרגלתי, עד שלמדתי את זה, כאילו, תנוחו רגע, זה עובד כמו שצריך, כאילו, לא חייבים כל שנייה, אבל הם פשוט, כאילו, מבטאים את מה שקורה כאן, שדבר שלא מתעדכן, ודבר שלא מתפתח, ודבר שלא נמצא בתנועה, הוא בעצם נכנס לסטגנציה. ואז הכוחות המפרקים כזה, כן, אז אנחנו גם במימד שהוא בנוי למעשה על כל הזמן תנועה ועל כל הזמן התגלויות, ובעצם כל שנייה שמתחלפת בשעון היא כמו קוד שמתחלף. זאת אומרת, אז יש את המודעות של ה... 19.47 בשעון, ויש את המודעות של ה-19.48 ארבעים ומה זה המודעות? זה הקוד, יש את הקוד הזה, אז ב-19.47 אני יושבת ככה, ב-19.48 אני עושה ככה, וכן, עכשיו, הרבה ממה שמניע, ואנחנו נעים אפילו בלי לשים לב, אפילו כשאנחנו ישנים, אנחנו מתהפכים, אנחנו מסתובבים, למה אנחנו עושים את זה? כי זה לוחץ על הריאה, כי צריך, כי הגוף בעצם גם בשינה, הוא צריך... להזיז כדי שאדם יוכל, כי גם כשאנחנו ישנים ונגיד לא נעים, המוח שלנו ממשיך לנוע, המערכת העצבית שלנו ממשיכה, כאילו מה זה שינה בכלל? אנחנו בעצם לא ישנים אף פעם, יש מנוחה לגוף, התפיסה עוברת ממצב אחד למצב אחר. עכשיו, ככל שהמיומנות, התעדכנות שלנו יותר טובה, אז אנחנו נהיה בפחות מאמץ ואנחנו נוכל יותר לעבוד כמו במין... באמת ריקוד כזה או תנועתיות היא מה שמגיע וזה נכון לגבי כל דבר בחיים. ככל שאני יותר גמישה ומיומנת בלהתעדכן אז אני יכולה יותר מהר למשל כשהיה קורונה, או אה, אנשים שאין להם מיומנות להתעדכן מהר והמיומנות לעבוד ישר עם מה שקורה אז הם פתאום חטפו מכה או התכווצות מאוד גדולה והפסידו פרנסה, איבדו כל מיני דברים, היה להם מאוד קשה להסתגל, נכנסו ללחץ. אבל אם יש לך מיומנות לעבוד מהר עם שינויים, אז, אז זה כמו ג'אגלינג כזה, כאילו הבריאה זורקת משהו, כאילו, כן, ואם אין לך, אז הכדור פוגע בך ואתה חוטף מכה. עכשיו, היקום כן משתדל להתחשב בקצב שלנו, כן? הוא לא כל הזמן זורק עלינו כדורים שאנחנו כזה, כן? זה, זה לא הרעיון. ומצד שני, כאילו, הוא... זאת אחת המיומנויות שאנחנו כישויות באים להתנסות בהן. היכולת להתעדכן, לא להיות על אותו כפתור כל הזמן. עכשיו, באמת, בעצם, כאילו יציבות, אנחנו חושבים על יציבות או על יציבה כמשהו קבוע, אבל בעצם היציבות היא, היא, היא לא לא לזוז או, או לבנות משהו שלא זז, אלא הדבר היציב הוא זה שכל הזמן יכול להתעדכן. אז מה מצליח לשמור על נוכחות יציבה בעולם? דברים שכל הזמן מצליחים להתעדכן. אם אני רצה על משהו מסוים, ואני לא ידעתי להתעדכן לתוך האינטרנט, או לתוך הזום, או לתוך... ואני רק עוד עובדת בבית מלאכה, או... עכשיו, יש כאלה שמקדשים את המסורת, ואת מה שהיה, ותמיד בסוף הם זן נכחד, אין מה לעשות. כאילו, גם תרבויות ילידיות, שאנחנו כזה מסתכלים עליהן, כזה ב... לפעמים בניו אייג' באיזה הערצה, שאלה הם עוד שותים את המים מהנחל, וכל מיני דברים כאלה, ומה עשינו להם, הם לא התעדכנו, כאילו, אנחנו נמצאים בממד שאם אתה לא מתעדכן בו, אתה נכחד, אתה מתנוון ונכחד, אז ה היציבות היא יציבות של נוכחות, שאני מצליחה להישאר נוכחת ולהתעדכן, ואז בעצם אני חושבת שזה אחד הדברים שאנחנו יכולים ללמוד פה, זה את היציבות של הנוכחות, שלא משנה מה מגיע, אני מצליחה להיות נוכחת, ו, וזה לא פשוט במימד הזה, כי יש המון דברים שמבהילים אותנו ואנחנו מאבדים נוכחות, או שהם קשים לנו, הנוכחות שלנו יורדת. אז, אז באמת, כאילו, זה גם, מה, מה הדבר היציב? אז כאילו, הזמן מאוד יציב, אבל התחושת זמן לא יציבה. מדהים. אני, אני חושב על זה שבאמת, אה, אוקיי, אז אנחנו אומרים, אז, אז, אז כן, איך, אי, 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 או בוא נגיד, נגיד מהצד של, של, ה, של היציבה והתנועה, אה, אז באמת הדברים ש, שהכי משמעותיים שאני מדבר עליהם ו, ועובד איתם, זה באמת קודם כל להקדיש זמן להקשיב לגוף, כדי ללמוד את המיומנות הזו. כן, שזה גם בשכיבה, בעמידה, בישיבה, בכל דבר, אבל פשוט להקדיש לזה זמן, וגם באמת להבין שה... שבעצם בגלל, בגלל איך, כל ה... איך שהמצב, ואיך שהחוקיות עובדת, אז בעצם בסופו של דבר צריך להרפות מכל, מכל דפוס שיש לי, מכל מחשבה. אני הרבה פעמים, גם הרבה פעמים כאילו כמו... מס... כמו יש תמיד סיבוך כזה, כי אם אומרים רגע, צריך לשחרר, אז רגע, מה זה לשחרר? זה להיות משוחרר? כאילו, תמיד יש תמיד, המילה, איזה מילה לקרוא לזה, הרפיה, להניח. ואחד הדברים ש, שמצאתי, כהגדרה לזה, זה undo. זה כאילו בעצם, אני צריך undo כל מיני תפיסות שאני מחזיק, החזקתי בתוכי, שבעצם לא מאפשר אותי להתעדכן. כן, שכאילו, שבגלל ש, שאני... חושבת, כי זה בעצם כבר חושב את הגוף בדרך מסוימת, בלי לדעת את זה. אז, אז, אז אני פשוט ככה, האם יש מעבר לזה, מבחינתך, מבחינת, שוב, בהת, בהתעדכנות של החיים, עוד דברים ש, שמעבר ל, ל, להקשבה ולהתמסרות, לדברים שבאים, עוד עוד... לא יודע איך לקרוא לזה, עם עצות או כיוונים, כי אני בטוח שאם גם תגידי דברים זה גם יכול אחרי זה לחשוב עליהם בהקשר של זה. אם עולה משהו. אני חושבת שההרפאיה היא איכות מפתח. או נקראת לזה אומנות האי-התנגדות. כאילו, בעצם, שוב, זה עוד פעם מאוד קשור לתפיסות של... מי מחולל את החיים שלי? זאת אומרת, אני זאת שעושה, ואני זאת שקובעת, ואני זאת שמחליטה. יש בעברית ספציפית, יש את הצירוף מילים שאני מאוד אוהבת אותו, שזה נקרא לקבל החלטה. זה לא לעשות החלטה, זה כאילו לקבל אותה, לקבל את ההחלטה שהגיעה. או לקב... היכולת לקבל את ה... אפשר לסתכל על זה בהרבה דרכים, אבל דווקא הרעיון של הקבלה של החלטה, ולא עשייה של החלטה, או החלטה של החלטה, היא בעיניי מאוד חזקה. יש בעיניי מין כמו מבנה כזה, שאני קוראת לו הישות הבלתי נראית שמניעה את הדברים. וחלמתי את זה לראשונה ב-2015, אני זוכרת, זה היה מין חלום כזה מהסוג הזה של מימד מקביל, שאתה נגיד מתעורר, ואתה בטוח שאתה מתעורר משינה, אז אתה מתעורר, ואתה במיטה, ואתה בבית, וחשוך, וכאילו, אתה בטוח שהתעוררת. ובחלומות האלה שהיו לי באותה תקופה, אני מתעוררת. ואני רואה שהמכונת כביסה עובדת, והקירה עם דולקות, והדוד עובד, ולא משנה מה אני עושה, אני לא מצליחה לכבות אותם. ובאחד החלומות היותר חריגים שהיו לי, אני כזה שוכבת במיטה, אני מתעוררת, ואני רואה את כל המעילים מהמתקן מעילים, מהמתלה, פשוט מתחילים להתקרב אליי, וזה <laughs> <laughs> היה מאוד מאוד מוביל, ובסוף התעוררתי מרוב בעליו. אבל מה שזה עזר לי להבין, באותה תקופה גם היה לי עוד סדרה של חלומות, וזה שאני נמצאת ברכב, ואני כאילו אמורה להיות הנהגת, אבל או שאני יושבת מאחורה, או שאני יושבת בכיסא שליד, או שאני יושבת בכיסא של הנהג, אבל העיניים שלי עם סרט כזה, והאוטו כן נוסע, וכאילו, ואני מנסה כאילו מאחורה לשים רגל על הברקס, או כל מיני דברים כאלה. אחרי הדברים שהבנתי. זה יש את הדבר הזה שנקרא הכוח הבלתי נראה שמניע את הדברים, ובעצם הוא גם מניע אותי, אני כמו בובת יד שלו. זה שאני חושבת עכשיו שאני ארים את היד, זה בכלל לא הייתה החלטה שלי, שבעצם הכוח הזה הוא בלתי נראה והוא מניע אותי, הוא מניע אותי לקום, הוא מניע אותי לזוז, הוא מניע אותי לגרד באף, הוא מניע אותי לפעול, הוא מניע אותי לנוח, שבעצם אני בכלל לא ברשות עצמי. ולכן גם בעצם אין תאונות, זאת אומרת, גם כשבן אדם נוהג ברכב, הוא לא באמת זה שנוהג. יש את הכוח הבלתי נראה שמניע את הדברים. ואני לא, לא באה לקבוע שזאת האמת, אני רק באה לקבוע שכשאנחנו מוכנים לאפשרות הזאת, אז זה שם בפרופורציה את מה שאנחנו עושים. זאת אומרת, וזה מאפשר לנו להבין שיש איזה מסלול שאנחנו עולים עליו. ואז עולות לא המון שאלות, אז מה הטעם בחיים, אז מה הערך, הכל נקבע מראש, ובלה אבל אז זה רק עולה, כי יש לנו מלא אגו וחשיבות עצמית, ומחשבה של להיות קיים, זה כי אני עושה ואני מחליט ואני קובע, כן? ולא למשל לחוות את מגוון החוויות שמתאפשרות בנסיעה הזאת, כשאתה עולה על אוטו ואתה כאילו עושה בברקס, ואתה כאילו רואה את הנוף, וכן? אז, אז כאילו המחשבה שאין משמעות כי אני לא זאת שמחזיקה את עצמי, אני לא זאת שעושה ואני לא זאת שבוחרת, רק מעיד על זה שיש אפשרות לחוות את החיים באופן אחר. ועדיין לקבל מהם דברים גם אם זה לא אני קבעתי, אני החלטתי, אני עושה, אני מניעה. ואז זה באמת מוביל אותנו למקום הזה של אם זאת האמונה שלי. אז כן, אני אצטרך להחזיק את עצמי ואני אצטרך לייצב את עצמי ואני אצטרך לעשות מלא מלא דברים. ולוותר על האמונה הזאת, זה לא פשוט. כי זה לוותר על המון המון דברים שנלווים לה, זה לוותר על המון תפיסות עולם, זה לוותר על המון דברים שלפעמים נותנים לי מוטיבציה, או כאילו גורמים לי לחשוב, אוקיי, אני אשקיע בזה אנרגיה, כי זה אני, <ש> כן? כן. אז, אז כאילו להצליח לעבוד ממנגנון אחר, זה כבר ממש דורש לא רק להרפות ולהסיר, כאילו, זה דורש... להבין שאני יכולה לחיות מתוך תפיסות אחרות, אבל אני אצטרך להיפרד מהרבה דברים. אני רק אציין שכאילו, אם מישהו שומע אותך ולא מכיר, יכול לחשוב שאת מסתובבת בכרמים וסופרת נמלים, אבל בעצם שהקמת בית ספר, כאילו העשייה שלך היא מדהימה בכל קנה מידה. ככה שבעצם התפיסה הזאת היא לא גרמה לך לא לעשות, אלא להפך, זה נשמע שהיא כאילו אפשרה לך לעשות דברים, עם, עם פחות... היא לא אפשרה לי לעשות דברים, אלא התפיסה הזאת מאפשרת לכוח הבלתי נראה שמניין <laughs> דברים לעשות הרבה יותר כן, בדיוק. ממה שהיה אפשר. זה כאילו, זה כאילו כמה אני מאפשרת לזה לקרות וכמה אני... זה זה לא, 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 אני לא יכולה, אני לא מסוגלת. זה, זה כמה אנחנו מאפשרים לדבר הזה לקרוא את מדהים. זה, זה. זה מדהים, זה מתחבר לי לדבר שהוא גם, שהוא, שהוא כל כך חזק, כאילו, מאז זה כאילו מה שהרבה, הרבה זמן, הם, הם, כאילו, דחף אותי קדימה בחקר, בחיפוש שלי, זה שהרבה פעמים כשמאסטרים של טאי צ'י, של אייקידו, של כל מיני, כשהם רוצים להדגים את, ה, את, ה, את הדבר הזה, אז בעצם, כאילו את היכולות שלהם, אז הם הרבה פעמים עומדים, הם פשוט עומדים, ומבקשים מאיזה שניים שלושה מהתלמידים מה, שלהם לדחוף אותם, והם פשוט עומדים, והתלמידים דוחפים, והם לא מצליחים כמובן להזיז אותם מילימטר, כי המאסטרים בעצם בגלל שהם לא עושים כלום, הם מחוברים לאדמה, ואז התלמידים גם מתארים את זה, כאילו זה, זה כמו לדחוף קיר עכשיו, גם זכיתי לפגוש מאסטרים כאלה חיים, והרגשתי את זה בעצמי, וזה כאילו, זה פשוט מדהים, כמו שאת אומרת, כמה עוצמה יש לנו כשאנחנו כאילו לא מנסים לעשות כלום, ורק מאפשרים לדברים לקרות, וזה באמת שוב ושוב חוזר ליציבה ולכל... ולתנועה ולכל דבר כזה ש, שאנחנו כל כך, כל כך, יש לנו התניה כזאת או מחשבה שאנחנו צריכים לעשות משהו כדי, שוב, דיברנו על זה, אבל אני, אני פשוט לא יכול שלא לחזור על זה, כן? כדי להיות יציב, כדי ללכת, כדי לעשות, ו, ו, וזה כל כך ההפך, ואני כבר, אני מרגיש שאני בעצמי עוד רחוק מזה בגוף, אבל כבר פגשתי עם מספיק עם מורים שממש חוויתי את זה מהם. וזה באמת, זה, זה פשוט חזק, אני, אני, זה, זה, זה פשוט חזק, ושוב, זו הסיבה שרציתי שגם נשמע על זה מאוד כיוונים, שזה עוד מחזק כאילו את הדבר, כי אני חושב שגם מה שמאוד יפה בגוף, שגם, שגם פלדנקרייס דיבר על זה, זה ש... כאילו באיזשהו מקום בגוף קצת יותר אולי קל לתפוס את הדברים האלה, כן? כשחושבים על תודעה, זה רחב ורגשות ורוח. בגוף זה די פשוט, אני מרגיש כואב לי, אני יציב, אני לא יציב. כאילו יותר באיזשהו מקום, לא משנה יותר או לא יותר, אני מרגיש שלי באופן אישי קל יותר אה, ללמוד איך לזהות את הדפוסים שלי, של ההחזקה, של הצורך בעשייה. דרך הגוף, שזה בעצם, אה, הנה, זה נורא פשוט. אני, אני, אני עכשיו עומד במאמץ, וכואב לי, וקשה לי, ואני לא יציב, ועכשיו כשאני מרפא, אז זה, ודרך זה באמת, וזה גם הדרך שלי, והדרך שאני מכוון אליה, זה שדרך זה גם אחרי זה אפשר באמת, אה, בכל מקום, אה, בכל מקום בחיים, ליישם את, את התפיסות האלה. אה, כמו שאת אומרת, כאילו, עד ה... מה שאני מדברת על זה, כאילו, אפשר להגיד, הרמה האבסולוטית של כאילו... לגמרי, ש... אני לא אקרא לזה ביטול עצמי, כי בביטול יש אולי מילה קצת לזה, אבל זה, זה הדבר של כאילו, באמת, אני, אני פה חלק, זה כמו, אני גם חושב על זה, תמיד כן, אנחנו נגיד, אנחנו כן, אנחנו כמו איזה כמה, לא יודע, 7-8 מיליארד אנשים בעולם, יש בגוף שלנו קצת יותר מספר מיליארדים של תאים, מאות מיליארדים, אבל כאילו כל תא הוא גם, הוא כמו בן אדם, יש לו... את האופי שלו, את הזה שלו, יש את השריר, יש את השל קיבה, יש את השל זה, וכאילו עכשיו, אני כאילו תמיד, זה מצחיק אותי לחשוב, כאילו כל תא עכשיו חושב, אני צריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה, ובעצם כאילו הוא חלק מאיזושהי מערכת ענקית, שבאמת, כמו שאתה אומרת, הדבר הוא בעצם להיות ולחוות, ולאפשר לדברים לקרות, וכאילו כמו לשבת ולהגיד, וואו, איזה יופי של... אז זה ממש, ממש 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 יופי. Um, um, עכשיו, מעבר לזה, um, כאילו אולי נחזור לעוד איזשהו נושא או משהו קצת ש, ש, um, ש שקצת דיברתי קודם על הנושא של דמות הגוף, של, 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 של תפיסת הגוף, um, ושזה שבעצם, שבעצם, כל מה ש... כל מה ש... כל מה שאנחנו בעצם מדברים עליו, הוא בעצם תוצר שוב של התפיסה שלנו, כן? בהקשר הזה, זה, זה צד אחד של הדבר, זאת אומרת שאיך שאני תופס את, ה... שאני תופס את הדברים, ככה אה, אני אעשה אותם. ואמרנו על זה ככל שזה. עכשיו, אני, אני רואה שבגוף יש לזה גם ביטוי פיזי. כן? שלמשל, אם אני חושב שהיד שלי מתחילה בכתף, ואני אנסה להרים את היד מהכתף, זה יהיה לי יותר קשה, כי בפועל היד מתחילה מהשכמה, וכשאני חושב את היד מהשכמה, יש לי יותר מנוף, ואני מפעיל יותר שרירים בהקשר הזה. וזה גם, וזה גם בהקשר הזה של, כאילו, של גם איך שאני חושב את התנועה, או גם איך שאני חושב את המציאות, מבחוץ לי, איך אני חושב את התנועה, כי כמו שאמרת, כאילו, אם אני נגיד, יושב ואומר, די, אין לי כוח עכשיו ל... ל ל להיות, äh, ל ל להיות ישר, או, או, או שזה לא נכון להגיד, אבל זה, או, או לחילופין, אני תמיד נותן דוגמה כזה של עכשיו אני צריך לעלות מדרגות, ואני אומר, די, אין לי כוח לעלות את המדרגות האלה עוד פעם. לעומת אותי, אני אומר, וואו, אם אני אעלה את המדרגות, זה יהיה לי, יהיה, יזרים לי את הדם, ויהיה לי כזה, אז יהיה לי הרבה יותר קל בפועל לעלות אותם. Um, אז, אז כאילו המחשבה שלי, uh, על, uh, השונה על ה... יציבה והתנועה, גם ברמה של המבנה וגם ברמה של המציאות הכוללת, היא בעצם מקלה עליי את ה... או יכולה להקל על, על הדרך שאני... על הדרך שאני עושה את הדברים. <אח> אז כאילו קצת דיברת על זה ברמה האבסולוטית, ומעניין אותי גם אם יש משהו להגיד ברמה, כאילו, היותר, כאילו, יכול, אפשר לפרוט את זה לאינסוף של דברים בתוך... זה מזכיר לי חלום שהיה לי לפני איזה ארבע שנים, אני חושבת, כן. שזה גם היה מהחלומות האלה שאתה מתעורר, כאילו, אתה בטוח שאתה ער, כן? אז בחלום כבר היה בוקר, כאילו, שש בבוקר בו או משהו כזה, ואני מתעוררת, ואני מרגישה, זה היה בקיץ. ואני מרגישה ממני בריזה ממש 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 נעימה מהחלון, כאילו כזאת מושלמת, כאילו בדיוק בנעימות המושלמת, ואני אומרת לעצמי, וואו, איזה מדהים היה אם הייתי עכשיו עלה כותרת לבן של פרח, וכאילו הייתי כזה על הבריזה הזאת, ואז נהייתי ממש עלה כותרת לבן, כאילו. וממש גופנית, כאילו ממש הרגשתי שהבריזה נושאת אותי, והיא עושה לי ככה וככה ואני מתהפכת, ובאיזשהו שלב אמרתי, וואו, איזה מגניב יהיה אם אני אעשה סלטה כזאת, כן, כעלה כותרת, והתחלתי, עשיתי, הצלחתי כזה 80 אחוז מהסלטה, אבל זה כבר היה מורכב מדי לתפיסה שלי להבין כאילו, איך לעשות את זה? ואז התעוררתי שוב. ואז ראיתי שהחלון סגור, <laughs> ושממש חם, ואין בריזה, ואין שום דבר. והחלון הזה נשאר איתי מאוד חזק, דווקא בגלל הסלטה הזאת, שלא ש... אמרתי, אוקיי, לקחתי את זה רחוק מדי? כאילו, אם הייתי נשארת מן הלכותרת כזה, אולי הייתי עוד יכולה להישאר בחוויה הזאת עוד זמן מה. אבל כאילו כשהתחלתי להבין איך זה להיות העלה הכותרת הזה על, ה, על הבריזה הזאתי ואז התחלתי כזה לשחק עם זה והיה איזה שלב שבאמת כאילו לקחתי הגוף חלום שלי או הגוף על הכותרת שלי כאילו רציתי שהוא יעשה משהו שהוא היה מורכב מדי לתפיסת חלום או למה שהיה שם. זה לוקח אותי ל, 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 להתנסויות הפרניות שלי, שבקיץ שעבר הייתי בזה מאוד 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 חזק, במשך כמה חודשים של, אוקיי, כאילו, אני רגילה לחשוב על התחושה שאני מרגישה עכשיו כרעב, אבל אם אני מתחילה לפרוט אותה למלא מלא, לפקסל אותה, כאילו ממש לעשות לה פיקסלים ולראות ממה היא מורכבת, זה לא באמת רעב. זה חרדה, זה לא רצון להתרחק מהרגשות, כי האוכל כזה... עושה איזה מחיצה, זה מלא מלא דברים, או באופן כללי, כאילו אמרתי רגע, אני כאילו הייתי נכנסתי כאילו לפרנה הזאת, ושיתקתי את הגוף, כאילו נכנסתי לכמו מצב שימור אנרגיה, וזה לא היה דבר נכון ופתאום חציתי את הסף הזה ודווקא בשבועיים האחרונים שבהם לא אכלתי בכלל בכלל כלום, אחרי אה, שלושה חודשים שאכלתי ברמת הכפיות, אז כאילו כבר הייתי, גם ירדתי, דווקא בשבועים האחרונים היה לי הכי הרבה אנרגיה. הכי הרבה, כאילו, זה הייתי, כי, כי הגוף נכנס כזה להלם, או חשב שהוא צריך לשמר אנרגיה, וברגע שהצלחתי לשחרר את המקום הזה, אז כאילו הייתי יותר חיונית ויותר ערנית ממה שהייתי בכל התקופה קודם. אז זה ללא ספק התפיסות שלנו, הן הגבולות, של מה שאנחנו מסוגלים, כאילו הגבול שלי הוא גבול התפיסה שלי. גבולות העולם שלי כגבולות התפיסה שלי. אני מרחיבה את העולם, אני מרחיבה את התפיסה, העולם מתרחב. העולם מתרחב במובן ברמת הגוף, תלוי איפה אני מרחיבה את התפיסה ולאיזה כיוון אני מרחיבה אותה. ואני יכולה להרחיב אותה לכיוונים מסוימים ולא להרחיב אותה בכיוונים מסוימים. ו... <אז> זה מה שיעצב את הגבולות של העולם שלי. <אז> אני כן אומר שבהמשך למה שאמרת לפני השאלה הזאת, שהסופיות לכאורה של הגוף היא בדיוק יכולה ללמד אותנו גם על האין-סופיות שלו. <אז> ולעבוד עם הגוף דרך תזונה, דרך uh, תנועה או יציבה או הסתכלות על האיברים או לא משנה, הגוף הוא מורה מצוין כי... זה מאוד קשה מתוך האינסוף ללמוד את האינסוף. זאת אומרת, הגוף נותן לנו קונקרטיזציה לרעיונות, לתפיסות, איך נראית אמונה מסוימת. אנחנו יכולים, המציאות הזאת, המימד הזה, הגוף הזה, העולם הזה, מאפשרים לנו לראות איך נראית אמונה. אמונה, למשל, ש... יש, בוא נלך על האמונה שיש מאגר מוגבל של משאבים, של אמצעים, וזה כמו עוגה שצריך לחלק. אז אם אתה מקבל הרבה, אני מקבלת קצת, ובסופו של דבר אין יש מאין, צריך להסתדר עם מה שיש. אז בוא נגיד שיש לנו את האמונה הזאת, ואז אנחנו מקבלים בעולם הזה אפשרות לראות איך אמונה כזאת נראית. איזה חברה היא מייצרת, איזה מערכות יחסים היא מייצרת, איזה ניהול של הסיר אוכל במשפחה היא מייצרת, זאת אומרת, אוקיי? אז במובן מסוים מה שאנחנו מקבלים פה זה לא שיש מציאות מסוימת שאנחנו באים ללמוד, אלא יש אמונות מסוימות שאנחנו יכולים ללמוד דרך ההשתקפות שלהם, בגוף, במערכות החברתיות, במנגנונים שונים של העולם. גם הטבע, אנחנו אומרים, אוקיי, זה הטבע של הפלנטה, ככה זה עובד, הוא מחזורי, הוא כזה, הוא כזה, אנחנו מפריעים לטבע. הטבע שאנחנו פוגשים הוא הטבע של מערכת האמונות שלנו. גם כשזה מגיע לבעלי חיים ולהרי געש, כן? זה, זה לא נפרד מהדבר הזה. אז גם כשנלך לטבע, אז... לכן נגיד אני ממש ממש אוהבת לראות סרטי טבע ואני ממש ממש סובלת מהקריינות של <אח> uh, סרטי טבע עכשיו הצו יוצא למסע ההישרדות של חייו ורובם לא יגיעו לגיל כזה וכזה כי יש מלא צווים שבשנייה אחת הופכים להיות עיט הם הופכים להיות תא בגוף של עיט אז הצב יודע איך זה להיות צו ששינה צורה לעיט שטרף אותו ברגע הראשון או לא משנה אז גם איך שאנחנו מקריינים את הטבע, או, או זה בעצם לא מעיד על הטבע, אנחנו לא יודעים שום דבר על, על הטבע, חוץ מהטבע, כשם שאנחנו מאמינים, או תופסים אותו. אז הגוף שלנו, הוא יכול ללמד אותנו על המערכת אמונות שלנו, על ניהול האנרגיה שלנו, לכן לעבוד דרך הגוף זה דבר ממש ממש טוב. עכשיו בקורס תזונה, זה ממש ללמוד איך אפשר לפרק. את כל התודעה שלי ולהרכיב אותה מחדש דרך מזונות אחרים. כי מה זה מזון? זה, זה חלקיק תודעה. מדהים. זה גם, זה גם עולה לי מכיוון טיפה אחר, אבל כשאת אומרת שהדברים משתקפים בגוף, גם מבחינת האמונות, אז, אז זה גם מה, מה שנקרא כשיש פציעות וכאבים, זה בדיוק הדבר הזה שכשאני... זה, זה פשוט הגוף משקף לי איזשהו מקום שאני בעצם תקוע בו מבחינה תפיסתית, שיש לזה גם ביטוי כמובן אנרגטי, שאת, שהאנרגיה לא זורמת, או שוב אנרגיה של תנועה או של, של הצ'י, אבל, אבל זה בדיוק זה בדיוק אותו דבר, ו, ו, וזה מדהים לה, לראות כל הזמן, כן, שזה גם ב, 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 בהרבה, הרבה, גם ברמה הזאת היא הגדולה יותר, כאילו גם במקרו-קוסמוס. הם... רציתי גם, יש משהו, עוד משהו מאוד, ש... בהקשר של יציבה ותנועה שאני מדבר עליו, שהוא, שהוא שאני, שאני חושב שהוא משמעותי, ש... בהקשר של היציבה ומעניין אותי אם יש לו איזושהי מקבילה או, או משהו דומה, וזה העניין שבכל, האומ... באמניות לחימה, שאני הרבה מהדברים שלי אספתי מתוך אמניות לחימה ומהריקוד, משני הדברים שאני עושה, ושם מדברים כל הזמן על, שה... כאילו ה... היוזמה לתנועה, או בכלל החיבור, צריך לבוא מה, מהבטן התחתונה, מהצ'קרה השנייה, שהיא גם מרכז הכובד בגוף, מרכז הכוח, מרכז התנועה, וגם מרכז אנרגטי, הסינים מדברים על זה, קוראים לזה הדנטיאן התחתון, בריכה של צ'י, התחתונה, וכאילו זה המקום שבעצם ממנו אנחנו רוצים להיות מחוברים לאדמה, ולפעול, כש כשמוציאים תנועה, נגיד, מהיד, זה המרכז הזה שהוא מוציא כוח לאדמה, והכוח החוזר מוציא את הכוח דרך היד. אז כמובן שהגוף הוא אחד, קודם כל זה חלק מהעניין, הגוף הוא שלם, אבל אם כאילו כן רוצים, אנחנו רוצים למקד משהו, אז, אנחנו, אז אפשר מרכז באדמה, ואז הדיאלוג הזה בין המרכז והאדמה מייצרים, או, או באיזשהו מקום אני שותל באדמה את מה שאני רוצה שיצא אחרי זה החוצה. אני לא, אני לא עושה שום דבר, כאילו אני לא אמור, זה כמו כאילו אני גנן, אני, אני זורע זרע ואני נותן לו לצמוח, אני, אני משקיע במה שאני... מכניס לאדמה. אני גם קצת גם בולש לי מה שרציתי לשאול, אבל, אבל אולי גם על זה תרצי להגיד משהו, אבל האם יש איזשהו, לפי הבנתך, מקבילה ברמה התודעתית לדבר הזה שכמו עבודה ממרכז ברמה הפיזית? מה, כשאני אומר מרכז זה שוב, זה הבטן התחתונה. אז אני חושבת שבבטן התחתונה יושב היצר, יצר החיים. שהוא בעצם שואף להיות בתנועה והוא הוא, הוא כאילו, הוא לא יודעת אם הוא שואף, לא, הוא לא שואף, הוא מניע דברים. היצר חיים מניע דברים. אז אני יכולה להבין איך כאילו לרתום את היצר הזה, שהוא מניע את כוחות החיים, וכאילו לתדלק משם או, או להניע משם. אבל אני לא מזדהה עם החוויה הזאתי. זאת אומרת, אני גם לא כל כך מזדהה עם ה... כאילו, אני מאוד אוהבת את איך שהצגת את העניין הזה של הכוח והכוח החוזר, וכאילו, ממש שמחתי לשמוע את זה בצורה הזאתי, אבל כאילו, זה... אני לא מזדהה עם החוויה הזאת, זאת אומרת, אני לא רגילה לתפוס את התנועה דרך המושגים האלה. ו... וגם לא, לא כל כך דרך האדמה. כאילו, אני, אני לא כך משתמשת בה. אני משתמשת בה בזמנים לת... מסוימים, אבל... כאילו זה פחות בתודעה שלי להגיד אוקיי, יש את האדמה, יש את הבטן התחתונה ואני כאילו אשתמש בהם, אבל גם המיומנות שלי היא לא תנועה, <laughs> <laughs> אז אז אה... אבל אני מנסה כאילו לראות, אז אוקיי, אם אני אני לא פועלת, אני לא פועלת מהמרכז הזה. המרכז הזה כמובן נותן צ'י והרבה אנרגיית חיים. אני פועלת מהתכוונות, אני נע מתוך התכוונות ולא מתוך יצר ולא מתוך הזיק אנרגיה הזה שקיים בבטן התחתונה, יותר מכך אני לא מעוניינת לפעול מתוכו, כאילו הדבר כאילו בשבילי מייצר את השביל של התנועה, את ה... מקצה של התנועה, את הקו של התנועה, היא ההתכוונות. ואז נגיד, אם אני מתכוונת לאלוהים או לאלוהות, או אני מתכוונת לגאיה, שהיא מין ישות מארחת או משהו כזה, אז מכוח ההתכוונות האנרגיה נעה בתוכי, ואז אני מקבלת מאלוהים את האנרגיה שאני צריכה כדי להשלים את התנועה שלי, או אני מקבלת מגאיה. את האנרגיה שאני צריכה כדי לממש משהו או שאני מקבלת מכל מיני שדות אנרגטיים. זאת אומרת, אז ההתכוונות למשהו היא למעשה מייצרת אמ� אפשרות לחילופי אנרגיה או לקבלת אנרגיה, ואז אני צריכה להיות פתוחה לקבל את האנרגיה משם, ואז האנרגיה מניעה אותי לאן שהיא מניעה. וכאילו לא, אני לא מצליח, כאילו אין לי את החוויה הזאת שאני נעה מתוך מרכז פנימי, אלא אני נעה מתוך ההתכוונות שלי, ש, שגם אני לא מרגישה שהיא יושבת בבטן התחתונה, ההתכוונות, היא אפילו לא בתוך הגוף, היא כמו משהו אחר. אז יכול להיות ש... כשאתה עובד מאוד עם הגוף, וכאילו אתה עובד דרך הגוף, אז המרכז הזה הוא המרכז שעוזר לך להבין שדות אנרגיה שתומכים בתנועה של הגוף. וכשאתה... אני, כאילו היעד שלי, או המהות שלי, לא העבודה עם הגוף, אלא הקשבה לגוף, עבודה בשיתוף פעולה עם הגוף, אבל כאילו הוא לא ה... הוא לא הכלי, הוא, הוא הכלי תפיסה שלי, גם מי שלומד אצלי יודע, אנחנו לא זזים מהגוף מטר. לא כשאנחנו פותחים את הכתר ולא כשאנחנו פותחים את העין השלישית. כל העבודה שלי היא דרך הגוף. גם כשאני לומדת תקשור, אני דואגת להכניס אנשים עוד יותר לתוך הגוף, כן? ולשדה. אבל יכול להיות שזה באמת כמו... פה יש לנו איזה תפיסות אחרות של הגוף. ככלי של תפיסה. <coughs> כל התפיסה דרך הגוף, דרך אגב, היא לא דרך שום דבר אחר. Yeah. זאת אומרת, אנחנו, אנחנו תופסים, אומרת, היא גם דרך דברים אחרים, אבל כל עוד אנחנו מזדהים עם היותנו בחיים בתוך גוף, אז זה בעיקר קורה מפה. Yeah. שזה מתחבר למה שהתחלנו איתו, שכאילו שאמרנו שהגוף בעצם, זה שכל התפיסה היא דרך הגוף, זה מחזיר את זה שהגוף בעצם, אנחנו יכולים לעשות איתו הרבה יותר ממה שאנחנו, ממה שאנחנו עושים. זה, זה, מה שאמרת, קודם כל על הכוונה, זה גם משהו שהרבה, שהרבה אני, אני מדבר עליו, אבל אנחנו עובדים yeah. איתו, ויש גם ממש ביטוי עם, עם רעש של, של הסינים, של ה, שבא מהמוניות התנועה הסיניות, שהיא אומרת, שה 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 קודם כל אי e זה, זה, זה כאילו הכוונה. והצ'י זה האנרגיה, ואז הם אומרים שהצ'י רוכב על האי והתנועה רוכבת על הצ'י. זאת אומרת שיש כאילו, ש... שבעצם יש כוונה, ואז זה מייצר אנרגיה וזה מייצר תנועה. ו... ושמה, וזה זה באמת, זה בסופו של דבר באמת כל הדבר שאנחנו באמת מחפשים, זה באמת לתת כוונה וכיוון. אני באופן אישי, שוב, גם, מעניין אותי גם ההיבט המכני, ושם באמת המרכז והמרכז הכובד, זה כמו... כאילו כל כיסא, גם אם בלי כוונה, אז גם יש, יש, הוא צריך לעמוד באיזשהם חוקים, אם אפשר לקרוא לזה כן, כאילו אם, אם, אם המרכז כובד לא יהיה מעל הבסיס, הוא ייפול. אז כאילו זה, זה, זאת אומרת, זה בעצם לא סותר, מה שדיברת עליו, זה, זה, פשוט, זה פשוט היבט ש, שאת פחות אה, אה, מתעסקת איתו, אבל, אבל זה, זה טוב לי שדיברת על ה... על הכוונה הזאת, כי, כי באמת uh, בסופו של דבר uh, היא, היא ה, איזשהו הדבר, הדבר הכי, uh, הכי שעוטף את הכל, ושבעצם אנחנו um, יכולים לשים אותה בהרבה כיוונים, את הכוונה, כן? שאני, כאילו, אני, אני אז, אז לפעמים בחיפוש שלי שם אותה במרכז ביחס לאדמה, או בכוח החוזר, או, ב, או בכל דבר, אבל um, בסופו של דבר, שוב, אני יכול ממש רק לחשוב וקטור מסוים וכבר זה, זה ילך בכיוון הזה, או, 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 או רק נגיד את זה, שאפילו כשאני מדבר על, כשאני רוצה ללכת, אז, אז, אז שוב, אני, אני לא רוצה לדחוף את הרצפה אלא אני <SANTA Maria> רק רוצה לשים כוונה בכיוון המסוים הזה, ואז שוב, כשהכוח החוזר, או בעצם התוצאה תישא אותי. אז רק לדייק את זה, שבעצם הכוונה, כשיש כוונה, אז, אז ליצר הזה, לצ'י הזה, יש לאן ללכת. ו וכאילו, אני לא נותנת לא לקבוע, לי יש לאן ללכת, אליו. אז אני חושבת שאנחנו בעצם אומרים את אותו דבר, פשוט היה חסר שם את החוליה הזאת של האי הזה שאמרת. כן, is, is כן. Onun, kanim, מדהים. שזה גם דיברת, זה היה לי מקסים בשנה האחרונה ש שלמדנו, שכאילו צ'קרה שנייה זה כמו ילד כזה, שכאילו צריך לתת לו ביטוי מלא, אבל לא לנהל את העניינים. טוב, אני מרגיש שאני יכול לדבר איתך מלא, אבל שכאילו אולי זה זמן לסיים. באמת, אני באמת יכול עוד ועוד לדבר, אבל אולי יש איזושהי capacity כזה גם לכל דבר. אז שנייה רגע לפני ש... קודם כל, ממש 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 תודה. זוהר, זה כל כך לא מובן מאליו שפינית את הזמן שלך, והיה לי מדהים, והבאת פה כמה דברים ממש... ממש מקסימים ומעוררי השראה. אני חושב שאחד הדברים בשבילי הכי מיור... הכל היה מקסים, אבל גם עצם המחשבה על השדה, גם, ולא רק על הגוף והדיאלוג עם זה. אני... אז שוב ושוב ושוב תודה. ובכלל על כל העשייה שלך, כן? זה זה זה. זה ממש מדהים מה שאת מביאה. אז, ואני רוצה רגע להקדיש דקה-שתיים, שאולי קצת אולי רגע אני אגיד, ואז את תגידי, בסדר? על, על הדברים שאת עושה. קודם כל, היה רגע שדיברת על, על הקלפי תודעה, אז, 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 אז אחד, אחד הדברים ש, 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 ש... אני לא יודע אם אני מדבר עליך בגוף שלישי או בגוף זה, אבל אני, אני אגיד עכשיו, אני כאילו מדבר על ה... לאנשים אחד הדברים שזוהר עשתה זה קלפי תודעה מקסימים ש... שמחוברים עם, עם, עם בעצם עם הדרכה של נשימה גם שזה עוד דבר שזוהר עושה קורס של נשימה שנקרא לא אני אתן לך לדבר על הדברים האלה אני רק אגיד שגם יש לזוהר ערוץ ביוטיוב שיש בו אינסוף של תכנים שפשוט אני ממליץ לכם להתחיל להקשיב להם. ואם מעניין אתכם הדברים האלה שאתם שומעים והגישה של זוהר והדרך שלה, אז יש לה גם המון השתלמויות קצרות, אני לקחתי כמה, אבל מהר מאוד הבנתי שאני רוצה את, ה, את, ה, את הדבר האמיתי, ונרשמתי למסלול השנתי, שזה הש, השנה עשיתי אותו, ובאמת יש משהו אחר לגמרי בלפגוש כל שבוע ובלעבור איזשהו תהליך. אני חושב שאני אני, אני מרגיש גם שמעבר לכל זוהר יש לה יכולת מאוד מיוחדת לבנות, כאילו גם מעבר לכל הידע, היא גם ממש מה שנקרא מורה טובה ויודעת להנגיש את הדברים בצורה מדהימה. אז קודם כל אני מהצד שלי כמי, כ, כ, כתלמיד מאוד מאוד ממליץ, ואולי גם תגידי את עוד ככה דברים קצת על הבית ספר, על, ה, על הזה שהם, שהם יוכלו... הדברים שקורים, שפשוט, פשוט שהם יוכלו לדעת. אז קודם כל ממש תודה, גם על השיחה הזאת, שבהתחלה כזה לא ממש ידעתי מה אני אגיד, כי לא הבנתי מה אתה רוצה, <laughs> אבל ממש ידעתי שאני רוצה, אבל לא הבנתי למה או איך או כזה, אז קודם כל תודה רבה, ותודה שהבאת את הדברים ככה ברורים, ושארת לי להתייחס בצורה שאני מבינה כזה איך לתת את הדברים שאני יכולה. וגם ממש תודה שהיית איתנו במסלול השנתי השנה ו... ושאתה ככה מוקיר את הערך שלו ומשתף, זה ממש לא מובן מאליו, אז תודה רבה. אני אגיד שבעצם יש לנו אתר שמרכז את כל השידורים. עדיף אפילו לצפות דרך האתר ולא דרך היוטיוב, כי יש שם תקצירים ויש שם לפי נושאים, וממש אנחנו משקיעים המון אנרגיה בספרייה. כאילו יש לנו ממש ספרנית באתר שדואגת למפות כל תוכן שנכנס, עם מילות מפתח, עם מילות חיפוש, לפי נושאים מסוימים, ויש שם המון המון מידע, ובאמת באתר יש... רמות שונות, לא רמות שונות, זה אותו תדר הכל, כן? אבל יש סוגים שונים של העברה. יש אה, מאות לדעתי כבר שידורים פתוחים, שזה מין שיעורים שאנחנו עושים בדנה, ש, אה, וגם זו הזדמנות כזה לומר שכל שבוע, שבועיים אני עולה למין כיתת זום פתוחה כזאת, ו, ב, שאפשר גם עכשיו, עד עכשיו זה היה בפייסבוק, אבל עכשיו אפשר להיכנס לזום ולשאול שאלות בסוף הלימוד, אז זה ממש... אני מרגישה שזה משחרר אותי מלהיות משדרת, פשוט להיות מורה וללמד. ויש באמת מסדנאות יום וסמינרים קצרים וקורסים בנושאים מסוימים, כמו מיניות, מערכות יחסים, תזונה, ניהול אנרגיה, ועד המסלול השנתי, שהוא העמוד שדרה של הבית ספר, והוא באמת הבייבי שלי, כאילו אני משקיעה בו יותר מבכל... כאילו באמת אני, אני נורא אוהבת אותו, כי אני חושבת ששם הגוף ידע לא ניתן כזה, אוקיי, נספק קצת את זה ונפתח את זה אלא משהו בשיטתיות ובמחויבות להחזיק 24 מפגשים של 3-4 שעות, זה כאילו מאפשר משהו. ושנה הבאה זה באמת הולך לעסוק, הולך להיות מאוד שונה מהסדר של השנה שהייתה לנו עכשיו, שזה... שדה האנרגיה וניהול שדה האנרגיה שלנו והמחולל, זה הולך להיות על חלימה, חלומות, ראייה ותקשור ולנוע. זה בדיוק בין הסוף לאינסוף, בין הגוף התופס לגוף המוצק, אז כאילו אני גם סקרנית, כי זאת השנה הכי כאוטית במסלול השנתי, השנה של החלימה, היא הכי פרועה, כאילו אני לא יודעת בדיוק מה היא תעיף, מה היא תעיף עליי או, <laughs> או מתוכי. אז אז כאילו באמת יש את המסע הזה שהוא גם, שחוצים את הסף הזה של הסיפוק המיידי אז באמת גם אפשר גם לפגוש דברים וגם לכולם יש הרבה פעמים איזה משבר שהם לא רוצים אולי להמשיך, כאילו עוברים אותו ופתאום משהו נפתח. אז פשוט כל מה שאני יכולה להגיד זה שאם משהו ממה שקורה מעניין אתכם, אז פשוט להיכנס לאתר, כי הוא בנוי כמו כוורת כזאתי, שמראה המון המון עשייה ויש המון לימוד פתוח. בדנה, ויש, גם לילדים יש לנו זמן קסם, כאילו... מדהים, מדהים, משהו, מדהים. וגם יש גם מלא מלא פוסטים, אז כאילו גם אפשר בלקרוא, גם בלהקשיב, יש לנו דף בערבית, וגם יש כמובן את הלימודי נשימה של בי, שזה ארגון שהפך להיות ממש גדול פתאום, שבו אנחנו מכשירים מנחי נשימה ואפילו מורים לנשימה. ועכשיו תרגמנו את הקלפים האלה גם לשפה הערבית, והם יצאו, אני מקווה, תוך כמה שבועות, יהיה לנו אותם בעברית. יש לנו בעברית, שזה קלפי נשימה ומסרים, ויהיו לנו אותם גם בערבית, ואולי אחר כך באנגלית. אז פשוט הדרך הכי טובה, אם משהו מעניין אתכם, זה להיכנס ולשוטט באתר עם סבלנות. זה אתר מאוד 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 מפורט ועשיר, ו... אני מאוד מקווה שכאילו, לא יודעת, שמשהו בתדר הזה שאנחנו מחזיקים בלימוד ובמפעימים, לא מחזיקים, מפעימים, שהוא באמת יגיע לעוד ועוד אנשים פשוט מהסיבה הפשוטה שאני רואה שזה ממש עוזר להם. לגמרי. <אם>... ו... כאילו אנחנו נכנסים לשנה החמישית של בית הספר וכאילו פתאום אני בקיץ הזה פתאום אני רואה את התוצאות של נגיד פתאום מישהי מצלמת את התעודה שהיא קיבלה מהבית הספר ואומרת אני מתחילה עכשיו ללוות אנשים עם תקשור כאילו אחרי ארבע שנים והמון שנים של לימוד או פתאום מישהי פותחת קבוצה והיא אומרת כן למדתי את השיטה הזאת ופתאום אתה רואה או מישהי אומרת כן כאילו משהו במשפחה שלי מערכות יחסים שלי ממש ישת... ואני חולמת מלא או אנשים שנגיד המיומנויות נשימה פשוט ממש ממש עזרו להם בשביעי לאוקטובר וכל מה שקרה שם ו... אז כאילו, אז זה נורא נורא פשוט אה... עוד ועוד לנסות להנגיש. אז אני שמחה מאוד שאתה מעודד אותי רגע לדבר על זה, כי אני לא רוצה לעשות את זה. יופי. אני, אני גם אגיד מהצד שלי ושל כל מי שבמסלול, שזה... זה ממש ברמה היומיומית, מאפשר ומשפר, זה לא רק כאילו אם הצגת את זה לרגע עכשיו שמישהי אחרי ארבע שנים פצחה קבוצה, זה ממש, היום כבר למדנו משהו היום וזה כבר פותח ועושה ועוזר לי להתמודד עם, עם דברים ומשנה ו, וכמו שאתם רואים מה שמאוד מיוחד גם בלימוד, ב, ב, בגישה של זוהר זה שהיא, היא, זה מאוד פתוח ומאוד מאוד באמת מאוד מאפשר uh, לא, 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 לא להתקבע על שום דבר. כן, אני חושב שזה אחד הדברים שמאוד מייחדים את, ה, את הזה. כאילו, לא זהו, לא לעצור, כאילו, בשום מקום. כאילו, עד, עד, כאילו, עד, עד שנגיע לאינסוף. כשנגיע לאינסוף אפשר לעצור, שם אפשר לאסוף. אז רק, אבל כל הזמן, את מדברת על אתר, איך, איך מגיעים לאתר מבחינה טכנית? זה זס, זד, אי, אס, אס. נקודה co.il, זה זוהר אזוטריק סקול סטאדיז, אז כאילו זה ממש קל, זס, עם דאבל אס, נקודה, z.s.co.il. אוקיי, ואם, ובגוגל מה לכתוב כדי שזה יעלה? לבית ספר קוראים בית הספר ללימודים אזוטריים, אז בית הספר ללימודים אזוטריים, או זוהר שלום, והאתר יעלה. שיגעון. יופי, איזה כיף. אז אני... באמת מאחל שזה יגדל ויגדל באמת כדי, כי זה באמת עושה הרבה טוב. המון המון תודה, וגם תודה לכם שהייתם איתנו והקשבתם, ואתם מוזמנים לשתף את זה הלאה, אם היה לכם מעניין, והמון תודה לך, ואני זקרנית להמשך הדרך המשותפת. גם אני, גם אני. תודה נשמע, ביי ביי.